الو. שלום. הגעתי לחברת חשמל? נכון. מה נשמע? מדבר מחמוד? מה נשמע מחמוד? طيب בסדר, אני רוצה להגיד לך, אצלנו בכפר שלנו נפל כבל. כן. والله طيب הכבל נפל כולו חשמל, פגע בחמור שלי. פגע בחמור שלך? ايوه, זה חמור ספורטיבי. אוקיי. נפל בחמור, חמור שלי התחשמל. החמור שלך התחשמל? ايوه, מת לי חמור. איפה זה נמצא? בטייבה. בטייבה? ايوه. כן, אוקיי, בסדר. רגע, אני ארשום רק את הפרטים. طيب انا اسمع مني רגע, انا محمد ممدوح. אתה נמצא במקום עכשיו? אני חמור שלי כולו חשמל, אני בחרתי לגוע בו. טוב, אוקיי, בסדר. הוא התחשמל החמור? החמור שלי נראה לי מת, זה חמור ספורטיבי. עכשיו אני רוצה לעשות ביצועים, למה זה חמור מקצועי. الو. الو. شو نقعد ما في كاخر خبرات خشمال. الو. شو لا ضحكت علي؟ טוב, איפה זה? בטייבה? شو انا لو مفيد لما ضحكت. טייבה, איך הוא לך? انا ممدوح اسمي محمود قبل ممدوح. الو. ממדוך? انا بشوت اني مترجش حمور شلي يتحشمل. מה הטלפון שלך? طيب انا رصيت تخشيف راجع انا بشوت מחר היה סדרת אימונים לחמור שלי בווינגייט לקראת התחרות שלנו. יש תחרות של החמורים. טוב, מה הטלפון שלך? طيب בסדר, זה טלפון ציבורי, אני התקשרתי, אין לי טלפון. מה? יש לי אין לך טלפון היום? אין, מה ענדי, מאיפה יש לי? מה ענדי פלוס? אוקיי, אז אתה עומד ליד הטלפון הציבורי? אני בטלפון ציבורי. אין, לא משהו מסבר, זה פה טייבה, משוגעים כולם. טוב, אין ספק שזה מקרה מאוד מצחיק, בגלל זה אני צוחקת. طيب בסדר, רגע, אני רוצה להבין דבר אחד. איפה אני מוציא ביצועים? למה מחר עוד מעט יש תחרות לקראת הפסח, ואני רוצה שהוא יהיה בהימורים. עכשיו אין חמור, חמור שלי עומד למות. אני עשיתי בדיקת דופק, גם אני התחשמלתי. ולק שוב, מה, את צוחקת? את מנתקת אותי וצוחקת? טוב. طيب מה עכשיו עושים? מה עושים? רגע, אני רוצה להבין, את עכשיו צוחקת עליי? לא, את עושה הסתק? את עושה אוסקוט? אליך זה לא בחשבון. طيب רגע, את עושה אוסקוט וצוחקת בגלל שאני התחשמלתי מהחמור שלי? טוב, אוקיי. אוקיי, שוב, עכשיו איך אנחנו מתקנים? עזבי אותי מחשמל מתקנים, מה עם החמור? מה הבעיה שם? נפל שם הכבל? אני מסביר לך, חמור שלי ספורטיבי. עכשיו, היה שם כבל, החמור שלי עשה אימוני כושר, לקחתי אותו, פתאום נפל הכבל, כולו חשמל כמו נחש. הבנתי, אוקיי. חמור מאוד, חמור ספורטיבי, בסדר. אוקיי, אז איפה הכבל נקרא? איפה זה נמצא בטייבה? ברחוב ראשי. איפה אנחנו עושים את הספורט? איפה? איך אני מוציא ביצועים? למי אני מגיש ביצועים? על החמור שלי. עכשיו אני... איך אתה מגיש ביצועים? טוב, זה כבר פעם אחרת. זה מחר, תרים טלפון ותשאל. מה זאת אומרת? אבל אני יכול לעזור לך רק לגבי הכבל, לא לגבי החמור. שוב את הכבל, לא אכפת לי. אני כבר כבל עשה את העבודה שלו, הרג לי את החמור שלי. אז פיצויים לחמור, אתה יודע כשמישהו מתחשמל אין מה לעשות. שוב, מה זאת אומרת? לא חברת חשמל? על מה אנחנו משלמים חשמל? לא, אנחנו לא נוכל לעשות משהו. שוב, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? שלא נעשה שום דבר. אני הזמנתי לו אמבולנס, עשו לו החייאה. הדוקטור קפץ לו על החזה, כמעט הרג אותו. טוב, עוד משהו שאני יכולה לעזור אותה? לא, בסדר, זהו, חלס. רק איך אני תובע על החמור. הכבל לא חשוב, כולם פה בסדר. טוב, אוקיי. תודה רבה. טוב, תישן הרבה. שו אסמק? איך קוראים אותך? אסמק נירית. נירית, יא ווילי, יא חלאו. לא, יא נירית. הצלחתי לעבוד עלייך. ביי.